תשמע, אני אומר וואו, וואו ועוד פעם וואו, את הצוגה שהוא נתן נגד גרמניה, לעצור ככה שני פנדלים, אימא לב ואבא לאיזה תצוגת שוערות, מה זה השוער החיה המטורף הזה, באמת, דניאל פרץ זה שוער מטורף, וראינו פה, זה לא במקרה, זאת אומרת, זה לא משהו שהוא חד פעמי, שמשום מקום פתאום הופעה אחת טובה, יש כאלה שוערי פח שהם 100 משחקים לא טובים, ופתאום משחק אחד הם נותנים מצלות, הוא שוער חיה, חיה, שוער הזה חיה. עכשיו, בואו רגע נדבר על כמה הוא קפיץ את הערך שלו, כי הוא בדיוק חתם על חוזה חדש, אוקיי, מכבי לפי דעתי, כמו שזה נראה עכשיו, היא עושה הערכת חוזים, והיא באמת הולכת פה לקראת עונה היסטורית לפי דעתי, ביחד עם דור פרוג'מן, שהוא גם העריך חוזה, ואירן, ויובנוביץ' ויונתן כהן, שהוא כבר ככה, ודור פרץ, שהם כבר ככה חלק מאותו מהמועדון, והפעם העונה שלהם כנראה תהיה יותר חלקה, ככה זה נראה. אז שימו לב שמכבי תל אביב מעריכים היום, אנחנו מדברים על בדיוק איך שנגמר המשחק, הקבוצה תקבל הצעה רשמית מהליגה הגרמנית, אוקיי, דניאל פרץ. עכשיו, בליגה הגרמנית אנשים אומרים, טוב, זה ההגנות, זה פה, זה שם, וזאת אחלה מקפצה, בסדר, צריך רגע להבין את זה, וכבר אני חושב בשבוע הקרוב, שבוע אחרי זה כבר, צריכים כבר לקבל עליו הצעה על דניאל פרץ, ועוד שם במשחק הזה נגד גרמניה, היו קבוצות שהתעניינו, שהם עקבו אחריו, זאת אומרת, עקב זה שהם באו בכלל לצפות כסקאוטרים בגרמנים הצעירים, הם צפו גם מדניאל פרץ, זה גם למה הסיבה שהוא יקבל משם כנראה הצעות. עכשיו אנחנו נראים על שבסביבה של הקרובה שלו, אומרים שיש מצב שהוא יעזוב, יש לו תג מחיר שעונה סביב ה-5 מיליון יורו. אוקיי, 5 מיליון יורו על דניאל פרץ, אין לו סעיף יציאה בחוזה, הוא בן 22, שימו לב, יש לו 20 שערים נקיים, ב-35 משחקים בליגת העל העונה, אני יכול להגיד שגם שהוא ספג, זה לא היה תמיד באשמתו, שוער חיה, אין, שוער חיה. והוא בין 22 רק, ואיזה תצוגות של פנדלים שהוא עצר, זה, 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 זה מטורף. השחקנים הבולטים ממכבי תל אביב, הוא שוער מפתח של הנבחרת הצעירה, והוא כחב, הנה זה גם, בדוק רב הפנדלים של אירלנד, שהעלה אותה ליורו, את הנבחרת. אוקיי, יש לו דרכון גרמני, זה יקל על המעבר, מעבר אפשרי שלו לאירופה, והקבוצות האלו יודעות את זה. בסדר? אז דניאל פרץ האלוף, רק בין 22, תראו מה זה 5 מיליון יורו, דבר כזה אקזיט, אני גם רואה את זה באמת בסטארט-אפים. תצוגה אחת טובה, זה לא בדיוק תצוגה, זה כי זה הרבה הרבה עבודה, וגם פה במקרה שלו, חבר'ה רושם שזה רק כישרון, הבחור באמת ווינר והוא משקיע, וגם אני לא אגיד שזה כאילו, אנשים יגידו מה אתה אומר את זה רק על הנוער של מכבי תל אביב, כי זה באמת, הרמה בארץ עלתה, לפי דעתי הרמה בארץ עלתה, כאילו לא יכול להיות שפתאום נבחרות צעירות ככה שלנו, מפציצות, אז אני, לפי דעתי הרמה פה בארץ עלתה, והמשמעת והכל כאילו רואים פה שיפור, וגם אצל השוער הזה, שוער חיה, שוער מטורף, הוא ישמח שהוא נצליח, שהוא יצליח בגדול, לפי דעתי הוא יישאר עדיין, בכל אופן הוא יישאר, לפחות עד ינואר, כי באמת מכבי כנראה רוצה ללכת לעונה, היא מרגישה לפי דעתי שזה הזמן שלה, אחרי שברק בחר עזב, אחרי שעומר אצילי עזב, שאבו פאני, השחקנים הכי טובים והמאמן הכי טוב, ומכבי נראה לי רוצה לקחת בעלות, נראה מה יהיה, נראה מה יהיה, גם הפועל באר שבע התחזקה, רק שזה לא משנה אם אנחנו אומרים רגע על מכבי, דניאל פרץ מאוד מחובר למכבי, זה היה בתוך שחקן בית, אני רואה את זה כאילו בדיגיטל, איך הוא משתתף פעילויות וכל מיני סרטונים מיוחדים, הוא מאוד מחובר, צריכה להיות הצעה מטורפת כדי שמכבי גם תדחוף אליה, שהוא יצא ולא נראה לי שזה יקרה כל כך, יהיה מעניין, בכל אופן 5 מיליון יורו, זה הסכום.